תודה אפרים על ההקדמה ועל ההזמנה. שמח על ההזדמנות להיות כאן ולנסות לחלוק כמה מהלקחים הצבאיים והמדיניים של מבצע צוק איתן. אבל אי אפשר להתחיל הרצאה כזו בלי להזכיר את אמירתו של צ'ואן ליי, ממשלת סין, על פרספקטיבה היסטורית שנשאל במלאת 200 שנה למהפכה הצרפתית. מצד הוא מסכם אותה, הוא ענה עוד מוקדם מדי לעשות זאת היום. אז בהחלט עוד מוקדם מדי, ואדבר גם בזה, משום שמבצעים מהסוג הזה צריך בשבילם פרספקטיבה היסטורית. לכן מבצע צוק איתן, מבצע שנמשך כ-50 יום, מצידנו 72 הרוגים, ביניהם שניים שצריכו להגיד בקבל ישראל, 4,435 רקטות ופיצצות מרגמה שנורו מרצועת עזה, ספגנו. בצד השני, מעל 2,000 הרוגים, רובם להבנתנו מחבלים, המספרים עוד לא מבוררים עד הסוף, הם מסתירים את ההרוגים המחבלים, בהם 40 בכירים בחמאס, עוד כ-10 בכירים בג'יהאד האסלאמי הפלסטיני, רובם בסיכולים ממוקדים. ברצועת עזה, פגיעה קשה ביכולת שידור הרקטות, נשארו כ-20% במלאי הרקטות שהיה ברשותם, שהיה קרוב ל-10,000 רקטות פיצצות מרגמה. חלק מזה נורא, חלק מזה הושמד בתקיפות שלנו. מערך המנהרות ההתקפיות הושמד. והנזק גדול, אנחנו מעריכים כ-7,000 בתים בניינים הרוסים, הם מעריכים כ-10,000 הרוסים קלים, עוד 30,000 נזוקו. נכון להיום כ-120,000 איש חסרי בית ברצועת עזה, פגיעה בנכסים של החמאס, לא רק אמצעי לחימה, גם נכסים כלכליים, נכסים אחרים, נכסים של הג'יהאד האסלאמי הפלסטיני. אז זה ככה סיפור סטטיסטי במבט הציפור של מבצע שנמשך כ-50 יום. והשאלה שנשאלת בתור מבצע כזה כמובן, מי ניצח? צריך לשאול, מהו ניצחון? מהי הכרעה בעימותים מסוג זה שמאתגרים אותנו בשנים האחרונות? עברנו על תחמת מגן, עברנו על מלחמת לבנון השנייה, את עופרת יצוקה, את עמוד ענן, עימותים מסוג דומה. איך מגדירים ניצחון והכרעה בעימותים מסוג זה? נדבר על זה. הרקע לצוק איתן, שאותו צריך להבין כדי להסתכל לאורך קדימה, להיות ערוכים לעתיד. מצוקת חמאס, מצוקה מדינית אסטרטגית, מבודד מדינית לאחר שמאבד את שלטון האחים המוסלמים במצרים. לפני כן איבד את הקשר עם מה שנקרא ציר ההתנגדות, סוריה, איראן, חיזבאללה, בהחלטה כתוצאה ממלחמת האזרחים בסוריה, זה בדמשק. מצוקה טריטוריאלית, למעשה כשמדברים על מצור זה לא כתוצאה מצעדים ישראלים, זה כתוצאה לחילופי שלטון במצרים, ממצב של שלטון הכי מוסלמי מחבק במצרים, לשלטון שתופס את החמאס כאויב, חלק מהאחים המוסלמים, בצדק במידה רבה, שרצועת עזה הפכה להיות ארץ בסיס לפיגועי טרור בסיני, של גם של ארגונים לא פלסטינים, שמתאמנים, מתחמשים שם ופוגעים בצבא המצרי, לפחות המצרי המצרי בסיני, ולכן המשטר המצרי תופס אותו כאויב. על הרקע הזה חוסם את היציאה החוצה, מעבר רפיח, חוסם כניסת סחורות דרך המנהרות, וכתוצאה מזה גם מצוקה כלכלית, שנובעת מזה שבעצם ציר המנהרות היה לכוח נושא משמעותי על ידי מיסוי, על ידי עמלות, החמאס גובה סביב הציר הזה, ומזה יש הפסד הכנסות גדול שמביא למצוקה אפילו ביכולת לשלם משכורות. תקופה שלפני קיץ
השנה. אנחנו מבינים את זה. החמאס מנסה להשתחרר מהמצוקה על ידי פיוס עם פתח, עם הרשות הפלסטינאית, חושב שדרך זה הוא משתחרר מן המצור, לא מצליח להביא את זה לכלל הממשלה, המצוקה הולכת וגוברת. אנחנו מבינים את זה, מנסים לתת לזה מענה, בכוונה שיש חוסר לחץ, שעלול להתפוצץ, בדרכים שונות. אבל לפני שנותנים תשובה לעניין, יש את החטיפה לרצח הנערים בדיעבד בגוש עציון, שמביא לאותה הסלמה מדורגת, טפטוף מרצועת עזה על ידי שלוחים ועל ידי החמאס, אבל באישור חמאס להבנתנו, ואחר כך ההסלמה שהופכת להיות בצוק איתן. בעצם, מאחורי הקלעים, פה על זה אולי לא כולם יודעים, החמאס בתחושה, קודם כל, שהוא בשל לימוש. אם עמוד ענן הסתיים במכה שהוא סופג, ומעמוד ענן עד הקיץ האחרון הוא לא יורה ולו רקטה אחת, לעתים יורים ארגונים אחרים, ולרוב הוא גם אוכף עליהם, שלטונו, את האינטרסים שלו להביא לשקט. פה הוא מרגיש שהוא בשל ומוכן לפחות לאיזשהו לימוד, והוא מחפש דרך בשלב שבו הוא מצוקה ובמצוקה לבצע פיגוע, חטיפה והרג באמצעות מנהרה באזור דרום הרצועה. את הפיגוע הזה שאנחנו נוגעים אחר ההכנות אליו, למעשה אנחנו מסכלים תקיפה מן האוויר, והתקיפה הזו מן האוויר שמביאה גם להרג למחבלים בתוך המנהרה, מביאה גם לסיכול הפיגוע, מביאה אותו להגיב כפי שהוא מגיב, ואנחנו נכנסים למבצע צוק איתן. לקראת המבצע, קבינט שהחל את כהונתו עם הקמתה של הממשלה לפני למעלה משנה וחצי, הקבינט הוא קבינט שנפגש מספר פעמים בנושא רצועת עזה, לא מופתע, מותקן גם לגבי איום הרקטי, גם לגבי איום המנהרות, גם לגבי התוכניות האופרטיביות של צה"ל מכין לקראת המבצע. הקבינט הזה מקיים מספר רב של דיונים בנושא הרצועה, עם כמה תובנות והבנות לגבי מה נכון לעשות במצב של הסלמה. אחת השאלות שעולות בקבינט, בדיונים המכינים, היא השאלה האם נכון יהיה במצב של הסלמה לכבוש את הרצועה, לכבוש חלק מהרצועה, להציב כמטרה לחסל בהזדמנות זו את החמאס. והמסקנה בדיונים האלה, כאשר שוקלים שיקולים של עלות תועלת, שלא נכון לעשות זאת בשלב זה. ולא אכנס כאן לפרטים, ייתכן מי יידרש לזה בעתיד, אני מוריד את זה לכלל אפשרות, אבל בדיונים המכינים בקבינט, לפני המבצע, בעצם המסקנה היא שלא נכון לעשות את זה בשלב זה. כמובן שזה מכתיב את המטרה שהדרג המדיני מגדיר, או התכלית האסטרטגית שמוגדרת לצה"ל ביחס למבצע, וצה"ל פועל יותר למטרה המוגדרת על ידי הדרג המדיני הקבינט, הייתי אומר, באופן הדוק מאוד, מתואם מאוד עם החלטות הקבינט והנחיות הדרג המדיני. ובהחלט, הזכיר פה אפרים במבוא, תחושה של אולי תסכול, מילה שהפכה להיות להיט, חמיצות, תוך כדי הממצע, שיש בה אולי תחושה של חמיצות פנים והחמצה. אז אני יכול להגיד לכם שאכן, כשניווטנו את הממצע, בעיקר ראש הממשלה והנוכי, עם הקבינט, בגיבוי החלטות קבינט בכל אורך הדרך, היוותנו על פי מצפן ולא על פי שבשלת רוחות. את הרוחות מבחוץ שמענו, שחלקם הולטו גם בצורה כזו או אחרת, ויצרו איזושהי תחושה שהנה, נעשה מהלך כזה או מהלך אחר, והבעיה תיפטר, הבעיה תיעלם, תחוסל, וכן הלאה וכן הלאה. אז אני יכול להגיד לכם שכן, את הלחצים האלה הרגשנו, אבל מנהיגות נבחנת בהחלטות נכונות ולא בהחלטות פופולריות, וזה גם לנוכח הלחץ הפוליטי.
פוליטי, תקשורתי, שליווה אותנו במהלך המבצע כדי לפעול בדרכים אחרות. אחד הדברים שסימנו כיעד, כן, באופן שבו צריך לנהל מבצע צבאי, להגדרת מצב הסיום. את מצב הסיום הגדרנו בהתאם למה שהונח מהר מאוד, למעשה כבר ביום השמיני למבצע. היעד שלנו היה לממש הישג מדיני תחת היוזמה המצרית. בלי לפרט כאן, משום שהיוזמה המצרית ידועה, היה לנו ברור שאם לא נצמד ליעד הזה, יבואו גורמים שונים, יכול להיות האום, יכול להיות גורמים אחרים, בוודאי היוזמה הקטרית-טורקית שריחפה באוויר ונשפה בעורף לכל אורך הדרך, שהחמאס בוודאי העדיף אותה על פני היוזמה המצרית בטעמים מובנים. אני מבין שהיוזמה המצרית לא תביא אותו לשום סיב, לא סתם הוא לא קיבל אותה כשהיא הוצאה ביום השמיני. ובכל אופן, אחרי 50 יום, הוא קיבל את היוזמה המצרית כפי שהיא הונחה לפניו ביום השמיני, הוא סירב לקבל אותה למעשה ללא שום הישג. ולכן כשמדברים על ניצחון והכרעה במערכות הללו, ההכרעה מבחינתי זה להביא את הצד השני לקבל את הפסקת האש על פי תנאיך. קודם כל תגדיר את היעד, מצב הסיום, תגדיר את התנאים להפסקת האש, תחתור לשם, תתעקש, תהיה נחוש, אפשר לסיים את המבצע הרבה יותר מוגדל, היינו מוותרים, כמובן חבל זה היה ניצחון גדול, ותתעקש ותוביל לשם, וכך תביא את הצד השני לקבלת הפסקת אש על פי תנאיך. ואני מכיר את הגעגועים לניצחון מלחמת ששת הימים, ושוב ושוב אני מזכיר שבהחלט בניצחון מלחמת ששת הימים, שבו עלתה השמדת כוח צבאי, ללא ספק, באופן מזהיר, לא הביאה לשקט, אלא לתקופה מוגבלת מאוד. מלחמת ההתשה, שחלקנו היינו חיילים בה, מפקדים בה, התרחשה זמן קצר מאוד אחרי הניצחון המזהיר של מלחמת ששת הימים. אם אנחנו מדברים על מציאות ישראלית שבה די ברור לנו שהמאבק לא נפסק, היינו רוצים להרחיב את העימות הבא בכל זירה, רחוק ככל האפשר, מהבחינה הזאת מלחמת ששת הימים לא סיפקה אותה לתקופה ארוכה. נכון שהיה שם גיבוי סובייטי לחמש ולאתגר וכן הלאה. מבחינות אחרות, כן, מבחינת הלמד השנייה, שיש בהחלט ביקורת אדמי, ביקורת על התנהלותה, ועלתה על ידי חקירה ממלכתית, במבחן הפרספקטיבה ההיסטורית שעוד אין לנו על חוק איתן, הביאה לתקופה עד עכשיו של 8 שנות הרתעה של חיזבאללה. ולכן שאלת ההישג של מבצע צוק איתן תיבחן במבחן הזמן. וכן, צריך יהיה לראות איך אנחנו מונעים התעצמות מחמאס בתקופה הזאת, הארגונים האחרים, ויש פה פוטנציאל למניעת התעצמות, משום שמצרים של היום לא מאפשרת הברחות כמו שמצרים בעבר, אם אחרי עופרת יצוקה ואפילו בתקופה הקצרה שלאחר עמוד ענן, התאפשר לחמאס ולג'יהאד האסלאמי להבריח אמצעי לחימה תקניים מאיראן ומלוב דרך מצרים, היום זה לא מתאפשר, וגם אם מערך הייצור לא יצליח לחדש את מלוא הקיבולת שלו, כפי שהוא ייצר בעבר, משום שרובו הושמד בתקיפות הצבאיות, סימנו אותו כמטרה. חומרים דו-שימושיים כמו צינורות שמשמשים לרקטות, חומרים כימיים שמשמשים לייצור חומרים עולפים או חומרי נפץ, לא נכנסים לרצועה. אני אומר שיקשה גם על החמאס וגם על הג'יהאד האסלאמי לחזור על תהליך ההתעצמות שהיה לו ואפשר לו להתחמש באופן שבו התחמש אחר עופרת יצוקה ועמוד ענן. כמובן שזה צריך לעמוד במבחן הזמן. זה נכון גם לגבי מרכיבים אחרים, כמו העובדה שהפסקת האש הביאה לאיזושהי דריסת רגל של הרשות לרצועת עזה, למעברים קודם כל, כך שהכסף שהחמאס כל כך זקוק לו, לנוכח המצוקה הכלכלית, לצורכי השיקום שהופכים להיות לנושא קריטי, יצטרכו לעבור קודם כל דרך מצרים ודרכנו, לרוב דרכנו, ודרך הרשות עם מנגנון, שאני מעריך שיצליח גם ליצור איזשהו פיקוח שכבר ביטלנו בשנה האחרונה
כמו עצירת מלט ברגע שמפנים אותו לבניית מנהרות, כדוגמה. ולכן יש פה פוטנציאל בהחלט משמעותי להביא להרתעה לתקופה ממושכת. ואם לא, אז יביאו אותם למבחן, והוכחנו מה אנחנו מסוגלים שישקלו בעצמם אם כדאי לשלם מחיר כל כך כבד, שהם מגדירים אותו כהחזרת רצועת עזה, כן, המהדרין אומרים 10 שנים אחורה, אחרים אומרים 20 שנה אחורה, מבחינת מה שקורה שם בעקבות התקיפות שלנו במבצע. ואז אנחנו שואלים, למה זה היה צריך להימשך 50 יום? אז תשובה אחת לשאלה, נתתי כבר בדבריי, יכולנו לגמור את זה יותר מהר, בלי להתעקש על מה המציאות. אני יודע ביטול כזה או אחר, התעקשנו. הדבר השני שחשוב להבין, הייתה לנו פה התמודדות עם הנהגה מפוצלת. קודם כל זה ג'יהאד איסלאמי שמושפע על ידי איראן וחמאס. אז הג'יהאד האיסלאמי מהר מאוד היה מוכן להפסקת אש, הוא לא היה הבעיה במהלך המבצע. למעשה כבר בשבועיים הראשונים היה מוכן להפסקת אש, אפילו קודם אחר. החמאס ברובו היה מוכן להפסקת אש אחרי שבועיים. ופה ראינו את הפיצול בין הנהגת הפנים, גם מדינית, גם צבאית, שהתאחדה בנכונות להפסקת אש להבנתנו, והנהגת החוץ, קרי, של ראש הלשכה המדינית, כפי שהם קוראים לו, חאלד משעל, בקטר, בדוחה. ולמעשה הוא הביא לעיכוב משמעותי בקבלת הפסקת אש, ולמעשה עד הרגע האחרון, כולל קבלת הפסקת אש בסוף המבצע, הוא לא קיבל, ונכפה עליו הר כידידית, בניגוד לרצונו, לרצונו, על ידי הנהגת הפנים, שכפי שאמרתי, הייתה מוכנה להפסקת אש נגדנו. היה פה עוד גורם חשוב, למעשה הפעולה הקרקעית כנגד המנהרות, שהתמשכה מעבר למה שציפינו, להגיד על זה מילה. הבנו בשלב מסוים שעד שלא נסיים אותה, אי אפשר להגיע להפסקת אש. כל הניסיונות להפסקת אש הומניטריות, תוך כדי הפעולה של כוחותינו, למעשה השתבשו כתוצאה מזה שהם תפסו את הפעולה בתוך השטח על המנהרות כתוקפנות, ולכן זה לא נכלל להפסקת אש, ואנחנו לא היינו מוכנים להפסקת אש שאיננה כוללת את הפעולה על המנהרות. והדבר האחרון בהקשר הזה הוא השאלה למה עלינו לעצור את הפסקת אש? הרי בכל הצעת הפסקת אש, בין אם זו הייתה יוזמה מקצועית, אחרי 8 ימים, 15 ביולי, יותר מאוחר הצעות של הפסקות אש הומניטריות כאלה ואחרות, יוזמות על ידי האו"ם, יוזמות על ידי ארצות הברית וכן הלאה, למה נעננו? יש כאלה שאמרו, זה נתפס כחולשה. טוב, אז זו שאלה של פרשנות. אנחנו לכל אורך התהליך, לכל אורך הדרך, נעננו להפסקות אש ללא תנאים, כמובן, זה היה תנאי שלא פועלים על המנהרות, אבל אנחנו יכולים לשמוע מזה. חשוב לקבל לגיטימציה בינלאומית שאתה פועל. ואני חושב שלכל אורך הדרך, זה אחד הדברים החשובים מהמבצע, זכינו לגיטימציה בינלאומית, תוצאה מזה שאמרנו, הפסקות אש, אהלן וסהלן, אנחנו מוכנים. הצד השני מסרב, אז אנחנו נקה בו. צריך להבין את זה. כדי לפעול 50 יום, בלי שמועצת הביטחון מתערבת ועוצרת אותנו, צריך לגיטימציה בינלאומית, וזה לא מובן מאליו. וזה נובע מהמדיניות הנכונה ביחס לתשובות שלנו בכל הצעות הפסקת האש. יש כאלה ששואלים, איך נעניתם ליוזמה המצרית ב-15 ביולי כשעדיין לא טיפלתם במנהרות? אז קודם כל, ראינו את המנהרות, ידענו על המנהרות, 4 מהם נחשפו לפני המבצע, פיגוע אחד שיבשנו בתחילת המבצע כנגד מנהרה, כולנו התעסקנו איתו. קבינט, ראש הממשלה, אנוכי, צבא וכן הלאה וכן הלאה. ניסינו כמובן לתת מענה לחשיפת המנהרות בשטחנו, ניתן מענה חלקי, רק 4 מתוך המנהרות נחשפו לפני המבצע, וחשבנו, או שנמשיך בפעולה הזאת בשטחנו ונגיע אל המנהרות בשטחנו בלי לסכן חיילים, או שבהפסקת אש נגיע להפסקת אש כזאת שבדרך מדינית אנחנו נעצור את הפעילות הזאת. וכל עוד לא מימשו פיגוע מנהרה, אז בוודאי אפשר להפסיק את האש גם במצב הזה. הכיצד?
גם מול חיזבאללה ולבנון, עוצרים מבצע, גם שנשארות לו עדיין עשרות אלפי רקטות. אם אתה יודע להמשיך ולטפל בזה בדרך אחרת של ההרתעה, כדי שלא יממשו את זה, או בדרך אחרת, במקרה הזה בשטחנו, אז בוודאי שנכון היה לקבל את ההצעה להפסקת האש, אבל אני יכול להגיד לכם במובלע שאנחנו, שלזמן המצרית כפי שהונחה בפנינו, אני ראיתי לתן תשובה שלי פה לצד השני, ולכן הכנו את הפעולה הקרקעית על המנהרות, עוד לפני שנענינו ללזמן המצרית על הפסקת האש, כך שהיינו מוכנים לכל האפשרויות. לגבי הפעלת הכוח ובניין הכוח, כמה דברים חשובים ככה בתמצית, כי אני אומר שתעסקו לזה כאן במהלך המשך היום. נשאלת השאלה, האם צה"ל נבנה נכון לקראת מסוג זה? באופן כללי, אני כמובן אחתום שנית על עיסתו, חלק מהיכולות שאנחנו השתמשנו בהן נפתו גם בתקופת היותי רמטכ"ל ואפילו לפני כן. יכולות שבונים בבניין כוח, הן יכולות שנבנות לעיתים במהלך 20 שנה, 10 שנים, מעיל רוח למשל כמערכת ורעיון משנות ה-80, סוף שנות ה-80, שהבשיל למעשה לפעילות מבצעית בשנים האחרונות. כשאני מסתכל על אימה צה"ל בא אל המבצע, אני חושב שהצלחנו בתהליך ארוך של בניין כוח להביא לידי ביטוי יתרונות יחסיים חשובים שאפשרו לנו ככלל לנהל את המבצע גם עם מרחב תמרון מדיני, גם עם מרחב תמרון אופרטיבי וטקטי שאפשרו לנו למצות באופן מיטבי, לדעתי, את היכולות אל מול האתגרים שהחמאס הציב והג'יהאד האסלאמי הציבו בפנינו. אחד זה מודיעין מדויק, מודיעין מטרות. בסופו של דבר במבצע הותקפו באש מדויקת, לא מדבר על סיוע לכוחות, באש מדויקת, למעלה מ-7,000 מטרות באש מדויקת. אלה מטרות שהמודיעין ייצר. הדבר האחר כמובן זה יכולת האש המדויקת, יכולת בבניין הכוח. רובה בתקופות מן האוויר, למעלה מ-5,000 מטרות מן האוויר. למעלה מ-1,000 מטרות באש מדויקת מהיבשה, מהקרקע. אם לא שמתם לב, בשנים האחרונות חל תהליך שבו הורדנו את האש הסטטיסטית, לידי הארטילריה, ויותר אש מדויקת לכוחות היבשה. וגם כמה מטרות, כן, מעל 100 מטרות באש מדויקת מן הים. עוד יכולת בבניין הכוח חשובה. אחר כך, את היכולת להעביר את המידע, תראו לזה תקשוב, תיקון שליטה, לא מובן מאליו. כשהתנענו פרויקט חשוב בזמנו ביבשה של מערכת פיקוד ושליטה, שאלו למה אתם מבזבזים על זה כל כך הרבה כסף, זה לא יורד. האפקטיביות המבצעית בתוך מערכת שפועלת ברשת, וזה צבא ההגנה לישראל של היום, היא עשרות מונים יותר גבוהה מאשר הימים שבהם עבדנו במכשירי קשר ולחיצה פה, לחיצה שם. הנתונים שעוברים, נתוני האויב, נתוני כוחותינו, היכולת להביא אש אל מטרה בזמן קצר מאוד, בזמן אמיתי, כמו שקוראים לזה, בהחלט יכולת מאוד חשובה. תוסיפו לזה כמובן את ההגנה הפעילה, ההגנה שבאה לידי ביטוי בכיפת ברזל במקרה הזה, והכוונה גם כמובן לבניין הכוח להגנה רב שכבתית, שחלקה קיים, חלק 2, חלקה בעתיד הלא רחוק, שרביט קסמים, חלק 3. אין ספק שכיפת ברזל הוכיחה את זה. כל אלה ששאלו ושקלו ואמרו האם שווה להשקיע מיירט של שוויו היה 100,000 דולר, מייצרים יותר, המחיר גם יורד, כדי ליירט רקטה שעלותה 1,000 דולר, אולי פחות, שווה ועודף. זה לא המדד. המדד הוא פוטנציאל הנזק הכלכלי והאנושי ונפגעים למדינה. ועובדה, נורו עלינו למעלה ב-4,000 רקטות ומרגמות ובאזורים שכיפת ברזל תפיסתה, כמובן לא כולל המרגמות בעוטף עזה, באזורים בשטחים הפתוחים, בנגב, קצת מדי גם נפגעים, באזורים שכיפת ברזל תפיסתה, האירוע הזה כמעט לא הוגש. כמי שהיה בקריה בתל אביב ופרקים מסוימים במבצע, אז 10 דקות צבע אדום בתל אביב,
ולב הפועם הכלכלי של מדינת ישראל ממשיך לפעול. עוצרים לעשר דקות וממשיכים לפעול. הכלכלה לא נעצרה, הבחינה הזו בוודאי לא ניזוקה, מבחינת זה שהרקטות עוצרות פיזית הכלכלה, יש השלכות אחרות כלכליות, אבל לא הפגיעות של הרקטות, ולכן הבחינה הזו, ללא ספק, המערכת הוכיחה את עצמה ושילמה את עצמה, מבחינת פוטנציאל הנזק שהיא מנעה. וכמובן צריך למצוא מענה למרגמות, אנחנו עוסקים בזה, זה כבר בשאלות בעניין כוח להמשך. גם בשאלות של הגנת העורף, זה בעיקר ההזקות הממוקדות של כבר פוליגונים, ההתנהגות של האוכלוסייה של מצילת חיים, מהבחינה הזאת, ללא ספק, הגענו ערוכים למבצע בצורה יותר טובה מאשר בעבר. עלתה במבצע שאלת התמרון הממוגן, הפעלנו פה תמרון קרקעי לצורך הטיפול במנהרות, כשהגענו למסקנה של זהו, אין ברירה, צריך לפעול כנגד המנהרות, ולא נוקה, כמו שהתחילו לצאת מתוך הפירים, מחבלים. אז פה ראינו את הצורך בתמרון ממוגן, מוגן. הרכבה סימן 4, עם רוח כמובן, הוכיחה את עצמם, והנמלים הוכיחו את עצמם, אבל מאחר, ושוב, לא הכל אפשר מבחינת התקציבית, אז ראינו שמגיעים לקרב, לא רק עם הרכבה סימן 4, אלא גם עם הרכבה סימן 2ב, ולא רק עם נמרים ואכזריות, אלא גם עם הנגמשים הישנים, ה-113, שאלה בעיקר תקציבית של כמה אנחנו יכולים לממן בעת הזאת כדי לצייד את כל המערך בכלים הכי מתקדמים. גם עניין אימון הכוחות, כשאני מסתכל על ההכנות, פה בהחלט היינו בשנתיים לא פשוטות, 13-14, מבחינת אימונים, ואף על פי כן, וזה אחד הכללים שאני לוקח איתי לאורך שנים, כבוגר מלחמת יום הכיפורים, ברגע שיש התרעה להסלמה, הדבר הראשון שעושים, זה מאמנים את הכוחות הסדירים וכוחות המילואים הרלוונטיים אל התוכנית האופרטיבית המסוימת. כך עשינו בחומת מגן, ואת כוחות המילואים הפעלנו אחרי הכוחות הסדירים שהיו מאומנים יותר, איתם כוחות המילואים להתאמן. כך עשינו במבצע הזה, את הכוחות שהפעלנו, אימנו במתאר הספציפי, אני עברתי בחטיבות שהתכוננו לפעולה כנגד המנהרות, כדי לראות שהם באמת מתמודדים, מתכוננים ללחימה בשטח בנוי עם מנהרות וכולי, והאופן שבו צריך להתמודד איתו, וכך כוחות המילואים, שלא עשינו את זה מלחמת לבנון השנייה, עלו הצעקות, מאומנים לא מאומנים. לכן, זה לא במקום אימון כל השנה, אבל גם כשמתאמנים כל השנה, בסוף יחידה סדירה ויחידת מילואים, צריכה להיות מופעלת בהתאמה לתוכנית הספציפית, ונכון להקפיץ את היחידות, לאמן אותן, להכין אותן, ממש לפני הפעולה במתאר הנכון. כשהכוח הופעל, אני חושב ששאלות האיזון בין האש לתמרון הן שאלות בהחלט לדיון. לא חששנו להפעיל תמרון קרקעי, למי שחשב שאנחנו חוששים, לפעמים כשלא הייתה ברירה מול המערך המילואי. אני חושב שגם הכוחות הוכיחו את עצמם בלחימה, בהרבה מאוד מובנים, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינת רוח לחימה. אני חושב שמבחינה הזאת בהחלט הצבא ראוי לשבחים, מהרמטכ"ל ועד אחרון לחיילים. אני פגשתי את הכוחות הללו לפני שהם נכנסו, או לפני שהייתה הצעה להסקת אש, וחשב שהם צריכים על החלקאים, ושאלתי את הגדודים, הכרתי בגדודים מסוימים, שאלתי למי כאן יש ניסיון קרבי, אז כמובן המח"טים, המג"דים הרימו ידיים, המ"פים לא כולם היו תחת אש, והחיילים והמ"מים והמ"כים איש מהם לא השתתף בקרב. התקלו פה אולי, התקלו שם, איש לא השתתף בקרב. אף על פי כן, הדור הזה הוכיח את עצמו, מי שאני עומד לא חושב שהולך לפחות הדור לא היא, ובהחלט מהבחינה הזאת הדור הזה נשא בנטל הביטחון, עמד במשימה גם בגבורה, מבחינת רוח לחימה, וגם ברמה המקצועית גבוהה. ראינו פה גם את יתרונות התקיפה מנגד. לפני שהפעלנו את המהלך הקרקעי, באים עם הגנה חזקה ותקיפות מנגד,
אין לנו אפס נפגעים, אם זה מדד, לעתים הוא חשוב, עם הישגים, שהצד השני משלם מחירים כבדים, וכך בהחלט הבאנו לידי ביטוי את היתרונות הייחודיים שלנו, היחסיים שלנו. ראינו פה שילוביות שעוד דובר בה, אם בעבר דיברנו על, בין, על סיוע בין זרועי, אוויר, מסייע, ליבשה וכן הלאה, ואחר כך דיברנו על שיתוף פעולה בין זרועי, היום אנחנו מדברים על שילוב בין זרועי, בהחלט באופן מתקדם. חלק מזה נובע מהיכולת שלנו לעבוד ברשת למעשה, כפי שאמרתי קודם לכם. כמובן שלא רק הצבא עמד למבחן, אלא גם החברה. אחד הדברים החשובים בעימותים מן הסוג הזה, ללא ספק, הוא יכולת העמידה של החברה. למעשה, בשום עימות בשנים האחרונות, למעשה האחרון שבהם היה מלחמת יום הכיפורים, שבהם הפעלנו את לא כוח המחץ. שום עימות מאז לא הפעלנו את לא כוח המחץ, גם לא בעימות הזה. אבל מה שעומד למבחן זה יכולת העמידה של החברה. האם החברה יודעת לעמוד בהקשה, כן, בפגיעות, בספיגה, או שהיא נשברת? אני חושב שהיום חסן נסראללה לא יישא את נקודת המשך. כי החברה הישראלית מאז שנת 2000 הוכיחה כבר בחומת מגן, ויותר מאוחר גם בעימותים האחרים, ובוודאי בעימות הזה, יכולת עמידה מרשימה. אם מישהו חשב שבדרך של הקשה הוא ימיס עלינו את החיים, את הרעיון של בית לאומי יהודי כמקלט בטוח, נדמה לי שכל סימני השאלה שהונחו בעשור וחצי האחרונים, הייתי אומר מעל חומת מגן, למעשה הפכו לסימני קריאה מבחינת שכנים. הם מבינים שיש פה חברה חזקה, שיודעת לעמוד איתן, יודעת להשיב לך מה שערה, מוכנה לחרף את נפשה כדי לשלם במחיר של חיים לצערנו פה במקרה הזה, וזו חברה שהיא הורים ובני משפחה, כי בסוף לכל אחד יש משהו בצבא, בין אם בסדיר או בין מילואים, זו חברה שהוכיחה יכולת עמידה בסך הכל מרשימה. השאלות שתישאלנה בהמשך, כמובן זה איך זה משפיע על שכנינו אויבינו. אז כמה שאלות נשארות פתוחות, ואני אשאיר אותן גם כאן פתוחות ולסיכום. תראו, אין ספק שאנחנו חווים מזרח תיכון מתפרק, והצירים שקיימים בו היום הם צירים חדשים במידה רבה, חלקם ישנים מוכרים, כמו הציר השיעי האיראני, איראן, משטר סורי, חיזבאללה, שמוכן לתמוך גם בחמאס, לעתים בוודאי תומך בג'יהאד האסלאמי בזירה הפלסטינית, באופן מאוד משמעותי. מה זה עושה לו? נראה תכף. יש צירים אחרים כמובן, ציר אחים מוסלמים, שזה טורקיה, קטר, חמאסטן ברצועת עזה, ציר מעניין, קטן, אחת מחברות הציר, חברה בנאטו, שאלה מעניינת, איך זה קורה, טורקיה, מה זה עושה להם? והציר המשמעותי הגדול הוא כמובן המחנה הסוני הערבי שצריך להסתכל עליו בראיית אינטרסים משותפים איתנו, ולא ספק מבחינות רבות אינטרסים משותפים, איראן אוהב משותף, הציר השיעי הרדיקלי אוהב משותף, אחים מוסלמים אוהב משותף, וכל גורמי הג'יהאד העולמי למיניהם עם השמות השונים אוהב משותף. צריך לראות מה זה עושה לכל אחד מהם. כמובן שאם זה כאלה שיש לנו אינטרסים משותפים ורוצים אותנו חזקים, איך הם קוראים את המבצע הזה, האם הם קוראים אותו כניצחון או ככישלון, זה צריך להיות מעניין. אבל אחד הדברים שברור שמסתכלים עליהם, אלה שהצטיידו והתחמשו ברקטות לאורך שנים, כמו חיזבאללה ואורים אחרים, שאלו את עצמם בוודאי האם הנשק אפקטיבי. אם מדינת ישראל מצוידת ונמצאת בהמשך ביכולות למעשה לנטרל את האיום הזה, אז האם כדאי להמשיך להשקיע בכל כך הרבה רקטות וטילים? או איך להתחמש ולהתחיל ברקטות וטילים שידעו להתגבר על מערכת ההגנה הרב-שפרתית של מדינת ישראל? זה לפנינו. יש שאלה של איך קוראים מלחמת ההתשה. כולם חשבו שישראל לא מסוגלת להילחם 50 יום תחת מטר של רקטות וטילים. מצד אחד. מצד שני, כמובן, יכולים להגיד,
הצליחו לגרור את מדינת ישראל למלחמה של 50 יום, וזה הסיפור החדש. אני נוטה לחשוב, שוב, צריך לראות את הפרשנות שלהם, ושהם מבינים שמלחמת מדינת ישראל לא נרתעת במלחמה ארוכה, ובתנאי שמשיגה את יעדיה. לא חושב שתפילו במלחמת התשה, מהסוג הזה של 50 יום. וכמובן, כמובן, יכולת העמידה שציינתי קודם, ושאלת המחיר. אני בהחלט חושב שכשהם מסתכלים על מה קרה לרצועת עזה בעקבות ההתגרות בנו, אז זה לא 70 בניינים בדאחיה בלבנון, זה 7,000 בניינים לפחות חלוצים, נזק אדיר להרבה שנים. האם מישהו בצד השני מוכן להסתכל בנזק הזה, נוכח זה שהחימושים שלנו מדויקים, הם גם כבדים ממנו? ולכן השאלות הללו הן שאלות פחות לפרשנות גם בצד השני. וכמובן, כמו שצ'ואן ריי אמר, זה מוקדם מדי כדי לשפוט את זה בפרספקטיבה ההיסטורית, ואני מקווה שהעתיד יוכיח שהמבצע הזה השיג, אני מקווה, תקופה ארוכה של שקט והרתעה כנגד הצד השני, לא רק ברצועת עזה, אלא באזור כולו. תודה.